פגישות בארבע עיניים עם נתניהו, 12 פגישות עם הנגידה, 5 עם יושב ראש ההסתדרות, אבל גם פגישות עם נציגי הסקטור העסקי, הבנקאי וראשי כלי התקשורת. כך נראה לוח הפגישות לשנה שעברה של שר האוצר משה כחלון. מה אפשר ללמוד בין השורות ובין הפגישות? איתנו עורכת הדין לינור דויטש, הפועלת בכנסת מטעם לובי 99. שלום לך. שלום רב. אז אומנם אחרי יוזמה של, שלכם או של התנועה לחופש המידע? כן, זה לא, עמודת הצלחה, זה לא קשור. אוקיי, אז הסכים, לא הלך למאבק משפטי כמו שהיו כל מיני מתנגדים קודמים, שר האוצר לחשוף את לוח הפגישות שלנו. ואנחנו רק מעיינים, ואוקיי, עם נתניהו זה הגיוני שיפגש מדי פעם, אבל יש גם מנכלי בנקים, נכון? וראשי גופי תקשורת, וגם מנכ״ל תאגיד השידור הציבורי, אלדד קובלנץ, שצריך לעבוד עם שר האוצר, כי הוא מתקצב אותנו. מה את עוד מוצאת שם? אז ככה, קודם כל, אני חשוב לי להגיד, קודם כל, להתחיל בשפו גדול, כחלון, על פרסום היומן. זה לא דבר מובן מאליו. עם פרסום ועם שקיפות, בא, יש אי נוחות ציבורית, כי פתאום אתה נהיה פתוח לביקורת, פתאום רואים מה עשית, מה לא עשית, אפשר לבקר אותך, אבל אנחנו, ופה אני רוצה, לכן אני חייל, יש איזה טייקון ש... מלווה אותך בחייך הפוליטיים, ואז רואים כמה אתה יושב ופוגש אותך. אפשר לראות הרבה מאוד דברים, ולמעשה הכי קל זה להגיד לא, ולא לחשוף, ובעצם ללכת להליכים משפטיים מתישים, מה שלפעמים קורה, ולא לחשוף את המידע. והוא שיחק קלפים פתוחים. פה הוא שיחק קלפים פתוחים, יאמר לזכותו, גם אם לא כל היומן חשוף לחלוטין, וחלק פחות. אז גם כתוב רק עם מי הוא נפגש, לא כתוב על מה. נכון. יש דרך, למשל, לקחת את זה צעד אחד קדימה, ולחייב אותם גם לספר לנו על מה הפגישות, כמובן במה שמותר, לא דברים סודיים וכאלה. תראי, על פנה והיה מתבקש באמת עם נקודה לשיפור, זה באמת לכתוב גם רק תוכן הפגישה, אם כתוב שאתה נפגש, כאילו שיהיה, לא יודעת מה, אתה נפגש עם מנכ״ל בנק לאומי, שלפחות יהיה כתוב על מה, על רפורמה בנקים, על נושא אחר, על כרטיסי, על הפרדה מכרטיסי אשראי, שיהיה איזשהו, זה בוא נגיד נקודה לשיפור לצעד לפעם הבאה, אבל בהחלט עצם העובדה שהוא פרסם היא נקודה ראויה, ולמה זה כל כך חשוב? אני חושבת שזה באמת הזכות, בוא נגיד ככה, הזכות להחליט, לקבל החלטות מאוד מאוד חשובות על החיים של כולנו, באה עם אחריות מסוימת. ופה אני חושבת שכחלון בא ועשה את הצעד, אמנם בעקבות קצת הכריחו אותו, מצד שני הוא עדיין עשה את זה, ובא ולקח את הצעד, וזה צעד שלא מובן מאליו. ובאמת להסתכל באמת על הרשימת פגישות שלו. אז יש עוד מישהי שהייתה ברשימה, ואפילו התקשרנו לשאול אותה, ג' יפית. מה פשר? מה היה להם לדבר 3 פעמים, כן? כך זה נשמע. הבנו שנפגשתי עם שר האוצר, בעצם רצינו לדעת אם יש אפשרות שתספרי לנו על מה. נתרם שאני אספר לכם, איזה ממשפיע את זה, זה מה שאני אומר. איש ציבור, בכל זאת, יודעת, שר האוצר. הוא איש ציבור, שאל אותו, מה אתה רוצה ממנו? אני לא איש ציבור. הבנתי אותך, אוקיי. אז תודה רבה, אני מבינה אתכם, אבל אני לא נוהגת לדבר. לא שאלנו אותו. הצעות לייעול לקראת השנה הבאה שבה התפרסמו... אז כן, אז קודם כל אני חושבת שאיילת שקד, שרת המשפטים, אמרה כשאתה בוחר פוליטיקאי, אתה בעצם גם בוחר את כל הסביבה המייעצת שלו. מלראות את רשימת האנשים המייעצים, אתה באמת יכול להבין טוב יותר את האינטרסים שמשפיעים לך בעצם על קבלת ההחלטות. אם לצורך העניין במשרדי הממשלה יש אפס שקיפות לגבי איזה, מי נפגש עם מי, איזה לוביסטים נפגשים, אם בכנסת יש חוק הלוביסטים, על חוקי הממשלה, הוא לא חל בשום צורה. חוק המאכרים שאתם מקדמים. בדיוק לא ב-99 מנסה לקדם חוק המאכרים שלמעשה מנסה להסדיר את המקום הזה ובעצם שיהיה איזשהו תיעוד ויחייב את הלוביסטים להירשם או להגיד לפחות עם מי נפגשים. אם בכנסת אנחנו יודעים לסיום מושב עכשיו בשבוע שעבר 210 לוביסטים רשומים בכנסת, בממשלה אין לנו שמץ של מושג כי אין שום רישום, שום מיקוד. אולי בפעם הבאה נוכל להרחיב קצת יותר בעניין הזה. עורכת הדין, תודה שהגעתם. תודה. שיש כלכלית, כבר חוזרים.